תראו מי יושבת לצידי היום, שלום לך רולנדה שדרן. וואו, איזה פתיחה. שלום לכל המעריצים. כשאת אישה... את יודעת, אתם יודעים, יש שיחות שביני ובין בעלי, למשל, שמתנהלות, שבלי שם אחד. אני אומרת לו, מה קורה עם האי? נו, זאתי, איך קוראים לנו? אתה יודע. גם אצל הגברים זה משפיע, גם אצלהם, את יודעת שדיברתי על הודה להוק הגרביטציה, גם אצלהם לא הכל נשאר למעלה, כן. אה, באמת? תתכונן, יקירי. יואו, את מחזרת לו ללחץ.